שלום, אני דניאל גבירצמן ואתם נמצאים בווידאו בלוג של NPTech. לפעמים הגודל כן קובע, במיוחד שמדובר על קבצים. היום אני רוצה לראות לכם שירות שמאפשר לכם לשתף קבצים ממש גדולים. בואו נתחיל. לאתר קוראים מגה. מגה שייך לקים.קום. קים.קום הוא הילד הרע של האינטרנט. הוא הקים בזמנו את מגה אפלואודר והיה לה עוד כל מיני עסקים מפוקפקים באינטרנט. בגלל כל מיני צרות משפטיות הוא ברח לניו זילנד ומשם הוא הקים את האתר הזה. המטרה של האתר הזה היא לשתף קבצים ממש גדולים. אז הכתובת של האתר זה mega.co.nz, ניו זילנד, ואם אנחנו נעשה registration או אחרי זה נעשה לוגין, ובתוך האתר אנחנו ממש רואים את זה כמו ספריית קבצים שלנו על המחשב. יש לנו כאן תיקיות בצד, בכל תיקייה אפשר להכניס קבצים או תיקיות נוספות. כמובן שדרך אגב אתם רואים את זה כרגע באנגלית, אבל אני יכול לבקש שזה יהיה בעברית גם, לשנות את התפריטים בעברית. זה לא משנה לי את העימוד מימין לשמאל, אבל כן עכשיו כל התפריטים וכל הכפתורים יהיו בעברית למי שזה יותר נוח. מקש ימני על איזשהו קובץ או על איזושהי תיקייה, אני יכול לעשות לה הורדה. אני יכול לקבל קישור שאותו אני יכול לשלוח למי שאני רוצה ויהיה לו גישה לקובץ הזה, ככה הוא למעשה מוריד את הקובץ הזה אליו. יש לי אפשרות לשנות את השם, להעביר את זה לתיקיות אחרות, לשכפל, ממש כמו כל קבצים שאנחנו רגילים. אותו דבר התיקייה, אם אני אעמוד על תיקייה, אז גם מכאן אני יכול להוריד את התיקייה, להוריד את כל הקבצים. אני יכול קודם לבקש לנו שיעשה מזה זיפ, שיקבץ אותה, ואז רק יוריד את הקובץ המקובץ, שזה יהיה יותר קל להוריד את זה. קישור ישיר לתיקייה, אבל תיקייה אני גם יכול לעשות לה שיתוף. כלומר, אני יכול להגדיר עוד כתובת מייל של מישהו שיוכל להיכנס אליה או לקרוא אותה בלבד, או לקרוא ולכתוב, או שיהיה לו ממש הרשאות מלאות לשם. זה פחות או יותר הבסיס של כל הקבצים שיש כאן. והדבר הכי חשוב לגבי מגה. מגה, כשאני יוצר חשבון חינם, אני מקבל 50 ג'יגה-בייט. 50 ג'יגה-בייט זה המון. אני יכול לשים כאן קבצים מאוד גדולים, כי גם הגבלת הגודל של קובץ בודד כאן היא מאוד גדולה. כך שסרטים של ג'יגה, 2 ג'יגה, אפשר בקלות לשים כאן, ולתת את זה למישהו אחר שיוריד. אם צילמתם את החתונה שלכם, אין שום בעיה, את הקובץ הזה עכשיו פשוט לשים כאן, וכל מי שרוצה לראות את זה, ייכנס לכאן, יוריד את זה אליו ויצפה בזה. אם משלמים כסף, אז אפשר לעשות דאונלוד יותר מהיר מהגרסה החינמית, ואם משלמים יותר כסף, אז אפשר גם לקבל כאן טראבייט ו2 טראבייט, ובקיצור, גודל כן קובע באתר של מגה. זהו, עד כאן להפעם. אל תשכחו לעשות לנו סאבסקרייב למעלה, אנחנו נשמח לקרוא את התגובות שלכם כאן למטה. אנחנו נתראה בענן הבא.